ארבעה ימים אחרי הטבח, ה-11 לאוקטובר, ישראל יכולה לנשום לרווחה. בהודעה לאומה, מבשרת האישה הכי חלולה בארץ על רגע המפנה במלחמה. חברת נתיבי ישראל, תציף את כל פשעי ישראל בדגלי כחול לבן. שרת הכלום והשום דבר תולת גלים. מכונת יחץ. אולפן שידור, מירי לייב. שאין לה, ולא משנה כמה תמונות היא תעלה לרשת. אין לאישה הזאת אלוהים. יומיים מתחילת המלחמה היא מדיחה את מנכ״ל הרכבת שחסם לה מינויים מופקרים. כי מה שווה הרכבת אם לא שולטים במירי והחברים? מסרבת לדרוש מאלעל לטוס לפה בשבת להטיס ציוד מלחמתי. העובדים בחברת אלעל זועמים על האירוע הזה. היא מסרבת לפתוח את תחנות הרכבת הקלה שיהיו מקלטים בסופי שבוע לציבור. זה מתקן ממשלתי. כבר 3 חודשים שהיא מסרבת לתת למילואים ניקים תחבורה ציבורית בסופ"שים. לא, זה לא אמיתי. אבל שבועיים אחרי הטבח, מירי רגב התעשתה. החיילים שלנו הם בעמקי נשמתם. תחנת רענון בשבילכם ולמענכם, אזרחי מדינת ישראל, חיילים בסדיר, במילואים, בעזרת השם ביחד ננצח. הרענון הזה נסגר אחרי 24 שעות. יש לנו תמיד מה ללמד וגם מה ללמוד. כי כשאין יחסי ציבור, אין מירי רגב. אנחנו לא מעניינים אותה כשאין מצלמות. זה בולשיט. אתם מבינים? מירי רגב פיצחה את השיטה, הבינה שעל המדינה לא צריך אותה בשביל כוח כסף וכבוד, צריך שליטה. החוקים פשוטים, בסך הכל 3. לנהל למעלה, לתת כבוד לגדולה. מכובדי ראש הממשלה נתניהו, אתה הקטר של מדינת ישראל. את שר היקרה, את מקור האנרגיה. לדאוג לחבר'ה במרכז ליכוד, ללכת לבר מצוות, לשמן להם את הכלכלה, ולהמציא דמות לרשתות, פטריוטית. תורבית, שחקנית, נו, מכונת לייקים אחת גדולה. התחבורה לא מעניינת אותה, זה לא הקטע שלה. בשנה האחרונה היא העבירה לחבר'ה את הנהלת הרכבת הקלה, מנכ"ל הרכבת הודח, גם מנכ"ל רשות שדות התעופה. עוד, מנהל הרשות הארצית לתחבורה ציבורית, יושב ראש הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, ראש המינהל לתכנון ופיתוח תשתיות, ראש אגף הרכבות, מנהל האגף לתכנון ברשות לתחבורה ציבורית. הם עזבו השנה, לא רצו לעבוד עם אישה שלא מעניין אותה תחום עיסוקה. לא שמעתם על זה בפייסבוק, לא דיברו על זה בטיקטוק, אבל התחבורה בישראל התרסקה. על מה אכפת הפקקים למירי רגב? היא ממשיכה להתקדם. היא בקבינט, היא צורחת על הרמטכ"ל. קצת השיטה. נערת הפוסטר של תרבות חלולה. תסתכלו עליה ותבינו איך הפכנו למדינה מופקרת. בלי מגזר ציבורי, בלי תרבות ניהול, בלי ממשלה.